למנצח בנגינות, מזמור לאסף שיר, נודע ביהודה אלוהים, בישראל גדול שמו, באי ושלם סוכו, ומעונתו בציון, שמה שיבה רשפי קשת, מגן וחרב ומלחמה סאלה, נאור אתה אדיר מהר תערף, השתללו אפיר אליהם, נעמו שנתם, לא מצאו כל אנשי חי לידיהם, מגערתך אלוהי יעקב, נרדם ורכב ובסוס, אתה נורא אתה, מי יעמוד לפניך, מאז אפיך, משמה משמעת הדין, ארץ יראה ושקעת, דקום למשפט אלוהים, תושיע כל ען וארץ סאלה, כי חמת אדם תודקה, שארית חמות תחגור, נדרו ושלמו לאדוני אלוהיכם, כל סביביו יובילו שי למורה, יצר רוח נגידים, נורא למלכי הארץ.